שאן, לא מוכרים באים לעוד פרק של בופר דוד, ואנחנו עם דני במיינקראפט. אהלן וסהלן, אהלן בעיקור. דוד? ברוכים הבאים לעוד פרק של דוד ודני. דוד? מה? אני עושה קומה לרק החדר שלי. אוקיי, מה? לא. כן. אה? וויץ' עשה לשלום. שיט, תראי לה אותי וויץ'. לצערך. וויץ' זונה. למה אני מנסה לשבור אבן עם אקס? לא יודע, אבל אני יורד לי הרבה חיים ויש פה מלא פלטות. הלכתי. אז חבר, אני מתחבר לנהל לבית בחזרה. אני רוצה לעשות גשר, דני, שיחבר בין ההר לבית שלנו. אוקיי. איך אני הולך לעשות את זה, אתה שואל? Good for you, mate. אתה שואל איך אני הולך לעשות את זה, נכון? לא. אתה רוצה לדעת? אתה רוצה שאני אגיד לך? לא. אתה באמת שאני אגיד לך? לא. אני לא הולך להגיד לך. טוב, אז ככה. וואי, איזה מדרגות, יאללה. סלאפס. סלאפס. סלאפס? אין לנו כלום, דני, אין לנו חלום. פראפס? הוא מצב די גרוע. ואני אשמע לי מפלצות למטה, יש לך חיים, תגיד, וחרב נורמלי? כן. אז בוא תעזור לי. לא בא לי. בוא נו. אמור לי לעזור לך. בוא לי פה, פה. אמור לי לעזור לך. בוא נו, תפסיק לעשות פלוצים. טוב, בסדר, הנה, אני בא. בוא. מה? מה זה המדרגות האלה? בוא. אתה רואה למטה? כן. אתה רואה שמפוצץ מפלצות? אתה רואה את כולם. יש שם קשת, לא? יש שם קשת. יש לנו קשת? פה. הנה, לקחתי. קח עצים. יש לנו חצים, תראי חצים, זהו, לקחתי חצים. קח שתיים. תודה רבה. תראה עליהם. קח את זה, קרפור. תמות, קרפור. תמות, שלדון. תמות, זומבי, זומבי אל. יאללה, דני. זומבי אל, זומבי אל. יש שם עוד, רגע, יש שם עוד קריפר בסקלטון. זומבי אל. הם קריפר בסקלטון, הלו. איפה? שמה. הנה, הקריפר. היי, מה אתה עושה? אני הצלף הכי מוכשר. יש פה עוד סקלטון, דני. פה. איפה? זהו, לא הרגתי אותו, לא משנה. טוב, יש שם סקלטון, בוא. תהרוג אותו. אני לא יכול להמשיך עם מה. אני. איפה? פה. הנה, זה קרב צלף נגד צלף. הוא לא צולף עליך. הוא פשוט מסתכל. זהו, יש לי חמי חצי. הסקלטון פעם היה בן אדם. אני יכול להמשיך את הקומה שלי. אתה חושב שהסקלטון זה על כל פעם שאנחנו מתים? מופיע סקלטון? יש סיכוי. זה הגיוני. זה תיאוריה מעניינת ביותר. בוא נעשה The Game Theorist עם דוד ודני. לא. טן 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 טן. זה לורי, איפוף. זה רעיון מקורי. אל תתבעו אותנו. טוב, אני אוסף סטון. דני, הערה, אתה מכוער מאוד. מאוד מכוער. טוב, מה שאני הולך לעשות כל הפרק זה לאסוף קובלסטון. מעניין מאוד. מה? תספר לנו עוד על הרפתקאותיך. אני אוסף קובלסטון, אוקיי? אוקיי. ואני לבד, אולי תעזור לי. לא, אני עסוק. כן, גם אני. מה אתה עושה? אתה עושה קומה לבית שלך, אני אעשה משהו לשתינו. נכון, אני עושה את זה מאוד חשוב. אבל אני אעשה משהו לשתינו, אתה... לא לבית שלי, זה לחדר שלי. אתה רק לעצמך עושה. לא, אתה יכול להשתמש בזה גם. מה אני אעשה בקומה שלך? לא אתה צריך עוד קומה. כי זה... יפה. זה כן. אז אני אעשה לעצמי שתי קומות, בסדר? יאללה. ואז אתה תעשה שלוש. ואני אעשה שלוש. ואז כזה, בית יהיה גבוה רצח. זה קרב קומות. אינטרסטינג, דוד. טוב. מה זה עושה קובלסטון? אולי תעזור לי. יש לנו ערים מעניינים מאוד. ערים מעניינים, כן. ליד הבית. מאוד מעניינים הערים. נכון. יש לנו צורות מעניינות. טוב, למשל, יש שם הר שיש לו זקבה. ויש פה הר שיש לו מנהרה באמצע. הנה העלייה לגן עדן, זה יופי. נכון. קרינג. טוב, אני הולך לחמם את כל הזה שלי. סבבה.
אני לא רוצה לעשות גשר, דוד? מה אני עושה? גשר מאיפה לאיפה? בין ההר שממול לכניסה של הבית. איזה הר שממול? מול הבית שלנו יש הר. הר רדסטון? יש הרבה הרים ממול לבית. לא, זה, הוא בדיוק בכניסה כאילו, ממול יש הר. הר רדסטון. לא, סתם. תגיד, הר רדסטון. אני הורס לך את הקומה. לא! לא תעז. שם לי חלונות. איפה אתה? אני לקחתי עץ. איפה אתה? הלכתי לקחת עץ. מאיפה? אני לא רואה אותך. מהר שיש בו עצים. מהר יש בו עצים. עכשיו כבר אין בו עצים. הנה אתה. היי דני. היי. אני לא תזרוק על סנובולס. אין לי סנובולס. יש לי סנובולס? טיפול, טיפול, טיפול. תקפוץ. רגע. לא! איך אני לא פוגע? אתה גרוע. זה לא עומד ממך ואתה לא פוגע. לא יודע, משהו מוזר. טוב. מה עשית לי לחומה היפה שלי? אוקיי. לא, מה אתה עושה? אתה שומע. אתה שובר אותה. אתה צריך חלונות. בוא. אחרי זה אני אעשה עוד. אז מפה אני אעשה ככה משהו מגניב. לא מגניב. ככה. אז זאת הירידה. ופה זה הגשר. שנייה. רגע. בוא תעזור לי. רק יפה דוד, כי אין פה מרפסת כזאת. בית נורא קטן. בוא תעזור לי. בית קטן וצנוע. אני אומר נעשה חנייה למטה מרחפת. מה? חניה, כן, לעוד למכוניות שלנו, אתה יודע. נכון. נבוא עם האוטו כזה, אוקיי? ואז זאת תהיה מעלית כזאת שמרים האוטו, ומכניס אותנו לחניה שם. סבבה. והגשר הזה, יש לך חול? יש לך חול במקרה? מה מה? ברשותך חול במקרה? אין לנו כלום, אין לנו שום דבר. בסוש ביותר. אנחנו צריכים לחשב דברים בזה. אחרת לאסוף דברים כל שנייה, ככה זה יהיה מעצבן. מה? מה יכול לעזור לי? What you want? What you want, bro? תעזור לי, דני. אני עסוק. יש שם כבשה, חשבתי שזה אתה. מה? לא יודע. מה, כי היא שחורה, אה? לא, היא הייתה לבנה. אז כי היא לבנה, אה? כן. טוב, בוא תעזור לי. בכל מקרה יצאתי גזען. כן. יצאת גזען! כן, עכשיו להגיד למישהו לבן זה גזען. בוא נראה אם אתה. קודם זה היה מחמאה. נכון, יצאת צדיק? ויצאת גזען. לא מצחיק. בוא נעשה תוכנית כזאת. לא מצחיק. אנחנו נשאל שאלות כזה, אקוורד. כן. כל דבר שתגיד אתה יוצא גזען. אתה אומר לי מה נשמע? אתה יודע מה? זה נשמע כמו נשמה, ואתה יודע למי יש נשמות? לשחורים. אתה גזען. לא, זה כזה... שחורים שונים מלבנים, ומי שאומר לך לא, אומר אז למה, אז גם לא בצבע עור, אם אומרים לך כן, אז אתה אומר להם מה אתה? יצאת גזען. יצאת גזען. נותנים לו פרס כזה של גזען. זה פרס בצורת היטלר. נותנים לו פסלום שחור כזה. כבצורת היטלר. היטלר שחון כזה, שחור כזה. היטלר שחור. אוי, זה אחלה רעיון, יצאת גזען. כן, זה מצחיק, זה אומר לך ילד מלא צפיות. ילד זה מלא רייטינג. לא, לא. אני אומר לך ילד מלא צפיות לדבר. לא, אני אומר לך... אני צריך חול, בוא נלך לקחת חול. חול זה רעיון טוב. פסלון בצורת היטלר. או שאתה מקבל שפם כזה כדי לשים עליך. ראיתם שכל הרשעים בעולם יש להם שפם. כן, נכון.
נכון, סטלין, חוץ מ... היטלר, קינג ג'ונגון, אה לא, אין לזה פחות. חוץ מלקס לוטור שהוא קרח. נכון. וואי, איזה... לקס לוטור הוא ריפ-אוף של דוקטור קסאביר. כי הם שניהם קרחים. אז כל מי שקרח, כן. יצאת גזען. מה הקשר? לא יודע. אבל עכשיו הפללת את כל השחורים. הכללת את כל השחורים. מה שחורים? מה הקשר? את כל הקרחים. את כל הסקפטים. כל הסקפטים. טוב. סקפטי! כמעט סיימתי פה. לא כדאי לך. אני כמעט... את הפרסומת הזאת אני זוכר אותה. כן, גם אני. תודה, אני סקפטי. סקפטי, תמות! אוקיי. בוא נעשה כזה יותר גבוה. וואי וואי, מה, אם אתה טרול, כן? מה אתה מביא לקרח ליום הולדת? פאה. נכון! מה זה, באמת? זה הייתה בדיחה? כן. זה היה צפוי מדי. חשבתי שאתה תרצה את זה. הוא נעלב. לא, פשוט אמרו לי שליום הולדת מביאים לאנשים את מה שהם צריכים. לול. טוב, תעזור לי. או שכמו שלעיוור תגיד לו, מצאתי את התרופה לעיוורות. היא איפשהו בבית. היא על השולחן שם בצד ימין. לא, הוא יכול... If you are worthy enough. אתה יודע, אני צריך עזרה פה. עזרה פה? זה שום דבר. בוא נו. עזרה פה זה חטיף? בוא כבר תעזור לי. זה נשמע כמו חטיף. עושה את משחקי מילים ובוא תעזור לי. או, הנה היציאה. זה לא משחק מילים, זה נשמע כמו אפרופו. עזרה פה. אפרופו איטליאנו. אפרופו זה דרך אגב. סבבה. אולי תעזור לי. כולם יודעים את זה, דוד. אולי תעזור לי. כולם רואים. תעזור לי, נו. כולם רואים. לא רוצה, די. צריך עזרה. אני עסוק. בהיותי עסוק מאוד, אני לא יכול לעזור לך. אבל העיסוקים שלך לא מעניינים אף אחד. אותי מעניינים. אבל את האחרים לא. תקשיב, יש לנו פה אחלה קומה עם מרפסת ו... ואחלה גשר, שאני הולך לעשות לו עמודות כאלה עכשיו. אם תעזור לי. לא. בבקשה. לא. פליז. לא נראה לך. כי אני שחור, אה? לא נראה לך. מה אתה עושה? אה, סקווידוויד. בוא כבר. מה הקשר? לא יודע, תעשה קולות כאלה. לא נראה לך, אני אומר. אבל לא משנה, הסתדרתי לבד, לא צריך אותך. יופי, ידעתי. סתם עבדתי עליך, בוא יאללה. אני עסוק, אני עוד שנייה מסיים לך כרגע. צריך עוד סלאבס. טון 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 טון. טוב, בוא. תדע כמה שלי איזה יפה היה. מה אתה מחמם פה? מה אתה מחמם גלאס עם הקול שלי? צריך עוד קול דרך אגב. קול של מי? צריך קול. תגיד את הקומה היפיופה שלי. מכוערת. חסרים לי לפידים. לקחתי לך קצת קול. קומה היפיופה. אתה נכנס פה ויש פה... צריך לשים גדרות. רגע. אני עושה גדרות. אל תהרוס לי, נו. מה? מה אתה הורס? מה כלום? כלום, זה לא אני. יא וואלד. לא מצחיק. מה זה? זה כלום, אין פה כלום. נו, זה כניסה למרפסת. פה זה החדר שלי, איזה מרפסת. זה החדר שלי, אני עושה פה עוד קומה. לא, זה מרפסת, זה פה. זה פה יהיה המרפסת. תעשה מרפסת אז. זה לא מרפסת פה, זה החדר שלי. זה הגג של החדר שלי. בסדר. אני אעשה פה כזה, אני שם פה דלת. סבבה. וואו. תגיד, זה מכוער. אני הולך לעשות שם עוד קומה. תעשה את המרפסת לצד שני, תעשה לפה, רגע. תעשה פה מרפסת. הנה, זהו.
זה פה כזה. לא, למה לפה? לא רוצה. זה מרפסון כזה, נו. פה זה לא מרפסת, פה זה החדר שלי. בזבזת לי זכוכית. נו כבר. אבל אני כבר אמרתי לך יהיה מרפסת, יא וואלד. אבל אני לא הקשבתי לך. למה אתה קורא לי וואלד? זה וואלד. כי זה בערבית וזה מצחיק. זה יותר גזר. מה? מה זה רוצה ממני? אין מה לעשות, יצא את הגזר. What you want? השבירה של האבנים עם ביקיק זה נשמע כך, זה טטטי, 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 טטטי. בוא נראה. שתיים, או לא. יש לך קול, צריך קול. או, בדיוק. אתה יודע איך אומרים את השם שלך בערבית? כמעט תקף אותי זומבי. דני. נכון, זה זרוק אליי, אני צריך עוד בלוקים. נתקעתי פה. בלוקים של מה? של של בריקס כאלה, של סטום בריקס. איך? מה? אני זרקת את זה למטה. טוב, לא משנה. תסתדר לבן. לא צריך אותך. סבבן וסבבן. סבבן וסבבן. אני הולך לקחת קול, ביי. כן. להתראות, דאווד. ביי. אוי, יש פה זומבי! זומבי! תרחק ממני זומבי? תמות, תודה רבה. דרך אגב, יוצא Plants vs. Zombies חדש. יצא שתיים. יצא. לא, לא, רגע, בוא לישון, בוא לישון, אני רוצה לקחת את ה... יצא גם Plants vs. Zombies Garden Warfare חדש. תקשיב! לא רוצה. אני רוצה לקחת קול, אבל לילה, אז בוא נלך לישון. טוב, חכה רגע, אני רק מסיים לשים סלאבס. נלך לישון. נו! מה? אמרתי רגע. נו! חכה! למה אתה צועק? אני בא. קבו! אני פה, אני פה, די לי טוב. יאללה, לילה טוב. אני המצפון שלך. ככה היה... כבר תישן. העלות על המרפסת ולרצה אותה ולמות. דני תישן, נו. נו, די, איזה ילד, די. תישן, אני במיטה, אתה לא רואה? דני? דני, יאללה, לישון, דני. זה מעצבן אתה. אני במיטה, אתה לא רואה שאני במיטה? כן, אבל גם אני. אתה לא במיטה, אני ראיתי אותך הולך לידי. אין מה, אתה אין מעצבן. דני, תישן, נו. מה עשית? תישן! או, סוף. חשבתי רימית אותי. לא, זה אתה שלא ישנת. אתה שלא ישנת. ישנתי טוב מאוד, תודה. איך היה החלומות שלך? היו בסדר. אוי, שרף אותי הזומבי. מסרים לחדש. שרף אותי הזומבי! טוב, אני אמשיך עם הדברים האלה שלי, אתה אל תפריע לי. אוי, יש פה זומבי פיצי! תמות זומבי פיצי. אני אכלו לנפשו. לא, אני יורד לו בראש. זה רע אתה? אני רוצח ילדים. אתה יודע שהוא בעיקרון ילד, כאילו, שהפך לזומבי, אבל ילד. אני יודע, אבל אני עריתי לו בראש, ועכשיו יש לו חץ בראש והוא מת. למה, הוא עשה לך משהו? כן, הוא מדף אחריי. הוא רוצה לשחק. נכון הגשר יפה אבל? לא. תגיד את האמת אבל. לא. האמת אני אומר לך. לא. תגיד את האמת כבר. הוא לא יפה דוד. אבל זה דווקא כן יפה. לא. תגיד את האמת. אין כזה דבר יפה. ודוד ודני. ואם כן? אתה רוצה שגם פה נעשה חומה ענקית? לא. אבל כמה זמן שזה לקח. כן, נכון, מלא חצי, חצי עונה בנינו חומה. גם אני רוצח ילדים. עם היד. יאללה, עומד. יש לי את הבשר שלו. קול!
אין לי חרב, דני. אין לי חרב, אני צריך עזרה, יש פה קריפרים. דני? מה עשה בשבילך? דני! מה, נו, אני עסוק. אבל יש פה זור קריפרים. והיותי עסוק ביותר, איני יכול לעזור לך. טוב, אני מכין חרב. בוא נראה. טוב לדעת. אין לנו עץ? אין לנו מקלות, אין לנו עץ. טוב, אני שובר מהחדר שלך עץ. וואי. אני חייב עץ, דני, אני שברתי חלק מהחדר שלך. להצטער. אוקיי. אתה בסדר עם זה? סבב. מה אתה רוצה ממני? שברתי לך עץ מהחדר כי אתה צריך עץ. ויש קריפר למטה. אני לא יכול לאסוף עץ, יש קריפר למטה. ולא היה לי חרב. אני לא יכול, לא היה לי חרב, הייתי צריך עץ בשביל להכין חרב. אז תעשה חרב. אני לא אכלתי, הייתי צריך עץ, אז לקחתי מהחדר. למה אתה לוקח את החדר שלך, נו? מה? למה אתה לוקח משלך? כי אין לי בחדר עץ. עלק. היה לך בקומה שנייה עץ מיותר, אז לקחתי. עץ מיותר? כן, כן, היה לך מלא. לא היה לי עץ מיותר, אני לוקח כל בשביל שנינו וזה, ככה אתה מחזיר לי? מה? אני הלכתי לקחת פחם. פחם. טוב, אני אמשיך פה את ה... הוא לוקח לי עץ, נו. הייתי צריך חירום. זה היה מקרה חירום. יש לי כדי להחסיר. סבב. יש פה אנדרמון. אוי, זה גבוה זה. גבוה? גבוה, כן. אתה צריך עוד קובלסטון, אני הולך לאסוף קובלסטון, טיפה. אני הלכתי. מי עשה פה חורבר? דני, מה עשית? עשיתי קובלסטון. גם אני, אבל... אבל זה שלי. אז זהו, אני סיימתי עם הזה שלי. בעצם לא סיימתי. אז בוא תעזור לי עם שלי. רגע, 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 איפה כל הסטון שלי? הסטון? זה היה שלך. גם אני שמתי לך מסטון. אני צריך סטון. אני גם צריך. אני צריך לעשות מרפסת. אתה רואה שהגשר שלי קובל סטון? סטון? לא. כך שכן. אני לא רואה את זה. No, you know. The more you know. אני אקח סטאק ככה וזו. אבל הגשר יפה, אתה חייב להודות בזה. לא. אתה חייב להודות בזה, אמרתי. אוקיי, זה... זה שער? השגת, זה קול? כן. צריך לצאת למיינינג. אני צריך לשים אותם, אבל... טוב, בוא נראה. איפה הקול? איפה הקול? שהזקת? קול אובריין? שים את הקול כבר, נו. רגע. שים את הקול בתנורים. זה עסוק. I am busy. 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 אוקיי, איפה חסר? לא צריך. רגע, אני עסוק, איזה ילד. יש פה קול דרך אגב. אז כך. כי אני לא לקחתי הרבה. אפשר לעשות פה חלון כזה יפה. אי אפשר. אני חושב ללך לעשות את הכל יפה, ואתה זה שהרעיון שלך היה לשים כפתורים על הארדך. אתה מכר לנו את העולם. אתה מכר לנו את החיים. היי. אדם רע אתה. טרול. עשיתי לך טרול, דוד. סליחה טרול, יו. עשיתי לך פרנק. אמרת סליחה טרול או עשיתי לך טרול? עשיתי לך טרול. אתה אמרת סליחה. רגע שמחת. אני אגיד לך סליחה? סליחה טרול, אתה יודע. סליחה של טרול ירד. נניח, קומה... דוק, אתה מכוער. תביא את הקול, נו, השגת הקול, לא? רק מכוערים יכולים להגיד שמשהו אחר מכוער. איפה הקול שהשגת? שמתי בתנורים. וזה לא היה הרבה, זה היה כולה 24 קול. לא עסקת כמעט כלום. נו כן, אמרתי לך, אתה לא מקשיב לי. לא, אני לא עושה את זה הרבה. טוב, אני אמשיך פה. בקישוטיים. חסר לנו משאבים. אתה יודע מה, אני הולך למסע היפי, לחיפוש פחם. מסע היפי? כן.
מסאי בי לפוטוס פחם. פוטס פה קריפר. סדר. פוטס פה קריפר! קריפר! אני אומר פרק הבא, או שנעשה את זה בלייב, נעשה מיינינג. מה אתם אומרים? תגידו לנו בתגובות. לא. אמרתי אתם, לא אתה. אתה לא קשור. אני חלק מאתם. אם אתם רוצים שבלייב נעשה מיינינג, אז תגידו... מה יגידו? אה, אם אתם רוצים, אז שאף אחד לא יכתוב ראשון. מי שכותב ראשון, אז בגללו אנחנו לא עושים מיינינג. אנחנו לא עושים לייב של דוד בלייב. אם אתה כותב ראשון, אנחנו עושים... אם אתה כותב... אם מישהו כותב ראשון, אנחנו עושים את הסדרה. על מצפונכם. אחרי מצחיק, כי הם כותבים ראשון לפני שהם רואים את הסרטון. נכון. אז כל אלה שיודעים את זה, פתאום יתחילו לקלל אותם. כן, זהו. תקשיב, יש פה הרים לבא, וזה מפחיד אותי. לא שאני בא שיקללו מישהו, אבל תפסיקו לרשום את הראשון הזה, זה מפגר. זה לא נותן לכם כלום להיות ראשון. זה מפגר עד מאוד. מאוד מפגר. ראשון, שני, שלישי, 5,000 מיליון. מה זה נותן לכם? מה? תגידו משהו חינוכי, משהו... מה? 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 יופי, חסמתי את הלבה. את הלבה המפחידה. טוב, אני צריך עוד קצת קובלסטון. רגע, יש לנו גלס? גלס? יואו, יש פה עוד לבד. מה? יש פה עוד בדד. איפה? שם, והוא בולט. אה, שמה, כן. הבנתי איפה זה. אני לוקח פה פשע היום. לא ברשותי חול. אני צריך גלס, אני לוקח מהבית שלך, מהחדר שלך. נו, נו. ככה חדר שלך. אני לא יכול. למה? זה ישבר. נו, אל תהיה מניאק. טוב, אחרי זה אני אעשה את זה. אני רק אאסוף. איך תיקח את המשאבים של עצמך? תהיה עצמאי, דוד, תשתחרר. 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 תשתחרר! שחררתי. תגנוב לי בלוקים לא יותר. מה? איזה... אוי שיט. תשתחרר! תשתחרר! לא זה... אל תרביץ לי בסנטר! אני מחפש... אל תזרוק עליי פסנתר. תן לזה ללכת, תן לזה ללכת. לא, go זה לא ללכת. Let it go. Go זה ללכת. אין פירוש ל-go בעברית. ללכת. לא, ללכת כאילו זה עם הרגליים. לא, ללכת זה גם ללכת עם הרגליים וזה גם go כאילו. כאילו תלך. תלך לא הכוונה שתלך ברגל גם, אתה יכול ללכת בעוד... התרגום של זה זה לעזוב. לעזוב. לא, אבל זה לא. לעזוב זה ליב. לתת ליב. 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 ליב, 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 ליב. ציפי ליב, ני. ציפי ליב, ני. לא טוב, ני זה NY, ו-NY זה ניו יורק, אז ציפי ליבני זה ציפי עוזבת את ניו יורק. ליבני, ליב ניו יורק. טוב, אני חושב שסיימנו ואם בזאת הוא נסיים את הפרק. אני לוקח פחם. תזכרו, מי שכותב ראשון, בגללו אנחנו מפסיקים את הסדרה. נכון. על מצפונכם. אם אתם כותבים שני, אז גם אני וגם דוד סוגרים את הערוצים שלנו. עכשיו כל ההייטרים, שני, ראשון, שני. הייטרים צופים בסרטונים רק כדי לראות אם אנחנו אומרים דברים כאלה. לול. לול. טוב, סיימת את הגשר. כל דבר הייטרים, זה רק פיינבויז שעושים את עצמם. דני, סיימתי. תסתכל איזה יופי של גשר, אה? קול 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 קול. אתה מגניב? תקשיב, יש לנו עכשיו שתי קשתות. קשתות? כן, קח אחד. קח. רגע, רגע, עדיין. קח. רגע! מאוחר מדי. אני רואה שזה בסדר. זה נרטב, הקשת נרטבה. זה נראה יחסית טוב. סבבה, קח. יחסית. היי. וואלה.
עוד מעט יותר 1-9, נעבור ל-1-9, דני, יהיה לנו מאוד קשה ל... כך. למה, מה יש חדש? יש קולדאון לנשקים. מה קולדאון לנשקים? כאילו שאתה מרביץ? אוי, אתה מרביץ? אתה צריך לחכות שזה יחזור עד למעלה כדי שתוריד פול דמג' עם ה... עם החרב, נגיד. אחרת אם אתה מרביץ כאילו ככה מהר, לפני שזה חודר למעלה, זה לא מוריד כלום. סבבן, סבבן. קיימנו? סבבה, נרגע. בוא נשים פה, בוא נשים פה. צריך גלאס. בוא נשים פה, נשים פה, נשים פה. אני אשיג גלאס ואז נסיים. נשים פה, נשים פה. איפה התנור שנשאר עם לי הרבה קורי? אני כבר חוזר. ביי. ביי. הרבה זמן לא עשינו טיפי, דני, אני הולך לעשות טיפי לך עוד מעט. לי אוכל. איך רואים איפה אסף את החול, דני? מה? אני רואה מאיפה אסף את החול. יופי. Good for you, mate. אמרתי לך, אתה מכר את העולם הזה. Good for you, mate. עם הפנים שלך. מה, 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 מה. ha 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 יו, עשיתי חור. וואו. זהו, אחרי שאני אסתכל על הנוף. וואי, נוף יפה דווקא, אני לא מגזים, לא מגזים, סתכל. רגע, אני רוצה לשים גלאס. בוא, נו. רגע, אני צריך לחמם סן. זה ככה. פה נחלק. אוקיי, רגע, אני עוד מעט הולך עם גלאס. נשים את זה שם. מה אתה עושה? אך? תגל! מה זה היה? לא, כי אני מסתכל עליך מרחוק, פתאום בום, אתה הופעת על ידי. בסדר, מאוד יפה הנוף, אני רוצה לשים פה חלון אבל. אחלה נוף. תגל את הנוף. אל תביא לו תיקח היום. חובה. תן לנו קצת פורקצ'ופ, דני. חובה עליך וקקי בידיך. פורקצ'ופ כשר. טוב, אני בא. אני בא עם הגלאס. היי. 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 ביי. ביי. די. טוב. בליי. בוא. ינאי. שוק כבר. אפרים ינאי. מק בנאי. זה שם מהתנך. תנאי. אוקיי, אז פה נעשה ככה. מוזיקאי. לא כבר. אני מומחה של חרוזים. וואו. אני הולך לכתוב שירה, אני הולך להיות משורר. משורר. כן, ואתה עוד תראה. אני אכתוב שירה על כמה שאתה מכוער. אתה יודע, מוצרט כתב מכתבים על קאקי? לא יודע. מה? כן, תבדוק. לבדוק בגוגל מוצרט פופ. לא נראה לי זה אמיתי, דני. זה אמיתי? לא יודע. אתה רואה את גיבור הילדות שלי. די. איך מוצרט גיבור הילדות? חנון! חנון! איפה הגלאס שלי? איפה הגלאס שלי? חנון במוזיקה, לא לקחתי. תחזיר לי את הגלאס, דני. לא לקחתי. חסר פה גלאס. טוב, יאללה, נשאים את הגלאס הזה ונשאים את הפרק. השלמתי את המרפק. ראית, לא מתנו עוד כבר מאז ש... מאז השלוש הזה. טוב, סכה איזה יופי, דני. אחלה גשר. לא, סתכל פה מה עשיתי. בוא נראה, הוא נראה משם. אני שנייה בה. טוב, אני תקוע. שנייה בה. היי. פקנו. אני לא זוכר סלאבס. או, יופי, זה נראה טוב. זה לא נראה כמעט, אבל בסדר. היי. טוב, יאללה, נעשית הפרק. מקווה שנהנתם. חכה, אני רוצה לראות מה עשית. טוב. תגיד שזה מכוער, כי אתה מניאק. אבל בסדר. בוא נראה. אה, זה מכוער! זה מזוויח. וואו.
אוקיי, היה מזדרגג. אתה מזדרגג, זה מה שאתה. אבל לא סיימת את זה. לא סיימתי את זה. טוב יאללה, מקווה שנהנתם, תנו לייק, גול מה אתם רוצים, פולו בטוויץ', פולו בטוויטר, אם אתם כותבים ראשון או שני או שלישי או משהו, זה עולה משום מספר, אנחנו סוגרים את הערוצים ועושה את הסדרה. אין יותר. ויאללה, מקווה שנהנתם, נתראה בפרק הבא. יאללה ביי. אני? יאללה בוי.